שלום, ברוכים הבאים לבית החולים של ג'ושם. זה בית חולים די קטן, אנחנו קליניק. אני שמעתי שיש לך שאלות על ליסיק, ואת חושבת שאת רוצה לעשות ליסיק, ואת רצית לשאול שאלות לא בקליניק של עיניים, כי את רוצה לדעת עוד דעות. אז ברוכים הבאים. אני לא רופא עיניים, אז אני רוצה שאת תחשבי על התשובות שלי, אבל אני אנסה אני אנסה לענות את השאלות שלך ממה שאני יודע. קודם כל, ליסיק זה קודם כל, ליסיק יש שלושה סוגים. יש שלושה סוגים. יש ליסיק, אי אפשר לראות את זה. אני מלא. יש ליסיק. ויש גם ליסק. לא אפשר לראות את זה פה. אי אפשר לראות את זה. אוקיי. ליסק. ומשהו מאוד דומה לליסק זה PRK. PRK. יש אנשים שאומרים שזה לא אותו דבר, ליסק ו-PRK, אבל זה אותו דבר, זה כמעט אותו דבר. והאחרון זה Relax Smile. כן, זה שם קצת מסר, אני מבין. זה השלושה הסוגים של הלייזק, של ניתוח עיניים. בשביל לראות יותר טוב. קודם כל, כל הסוגים האלה, הם לא אומרים שהם יכולים לתקן את העיניים שלכם. מה הם אומרים זה שהם לפחות סליחה על העברית שלי, לפחות את התלות של משקפות, לא יודע אם הבנתם אותי.
אז אחרי הניתוח, זה יכול להיות שאת עדיין צריכה משקפיים. הם לא אומרים שהם יכולים לתקן את העיניים שלכם, אבל הם יכולים לעזור שאת לא צריכה משקפות. זה מה שהם אומרים בחוקי, מה שהחוק שלהם. אני אסביר לך כל אחד, הליסק, כל אחד מה זה. ואני גם אגיד מה מסוכן ומה אני חושב. ואני גם אגיד לך את הסיפור שלי, את הניסיון שלי. כי אני גם עשיתי לייסק. אני עשיתי לייסק. ואני אגיד מה מסוכן ומה אני חושב שהכי טוב ודברים כאלה. אולי זה יעזור לך עם הלייסק. קודם כל, לייסק. לייסק זה זה הכי פופולרי, כי זה הם נבריאים הכי מהר. אולי שבוע, רק שבוע, ואת יכולה לחזור לעבודה, לבית ספר. זה רק שבוע, אז הרבה אנשים בוחרים לייסק, אבל לייסק, אני חושב שזה הכי מסוכן מהשלושה שיש פה, מהשלושה הסוגים. אני אסביר איך עושים לייסק עכשיו. אם יש לך את העין, אני לצייר את העין שלך. אם יש לך אימאלה כל כך הרבה שמש, לא, אם יש לך עין פה, אני הבנתי, זה השמש. אוקיי, בסדר. אם יש לך עין, קחו לייזר אחד ויגזירו את העין שלך יגזירו את העין שלך כמעט כל ה... כמעט מעגל, אבל לא 100%. ואחרי שגוזרים פה ככה עם לייזר אחד, הם יעליו את מה שגזרו, ואני אצייר את העין. אני אצייר את העין בצד, שזה תביני יותר טוב. זה בצד. הם יגזירו פה, ואז הם יפתחו את העין שלך, מה שגזרו. ככה. ואז הם השתמשו לייזר מספר 2. זה לייזר קצת אחרת. והם יתקנו את העיניים. הם השתמשו לייזר מספר 2 ויתקנו את העיניים שלך.
ואז הם סוגרים את ה... את ה... דש. את העיניים, הם יסגרו את העיניים והם ישתמשו משברת, מה שדומה למשברת, והם הם צריכים שזה יהיה מאוד חלק, כי את צריכה לראות, ואז הם זוכרים את העיניים ו אם את ממצמצת את העיניים כמה פעמים, אז מה ש... איפה שהם גזרו זה... ירפה. ואחרי אחרי הניתוח, את צריכה לישון אולי 6 שעות, כי את צריכה לזכור את העיניים שלך, ואחרי 6 שעות זה יהיה בסדר. ואחרי שבוע את ממש בסדר. זה לייזק. מספר 2 זה לייזק. לייזק או PRK. מה שאני, יש לי ניסיונים. לייזק זה קצת שונה. בעיניים יש חלקים. והחלק שהכי למעלה, קוראים לזה באנגלית, סליחה, באנגלית זה אפילית'יום, זה החלק הכי למעלה של העיניים. אני אצייר את זה בצד עוד פעם. זה הכי למעלה פה, זה קצת, זה הרבה יותר זה הרבה יותר דק ממה שגוזרים בלייסיק. בלייסיק הם מורחים הרבה, הם מורחים הרבה עמוק כשגוזרים, אבל בלייסיק זה רק החלק מאוד דק למעלה של העיניים. הם לא משתמשים לייזר לגזור את העיניים, הם משתמשים אלכוהול בשביל לייזק. הם משתמשים אלכוהול. אז אני אצר את העיניים עוד פעם. אם יש את העיניים שלך, הם שמים משהו פה על העיניים, אולי פלסטיק, משהו כזה, ואז הם שמים אלכוהול על העיניים שלך. והאלכוהול פה, וזה בגלל הפלסטיק כאן, זה לא ילך לפה או משהו כזה, זה יישאר פה האלכוהול. וזה כואב. כששמים אלכוהול זה כואב הרבה הרבה. ואחרי זה הם לוקחים
משהו דומה למשברת, והם לוקחים את העיניים ש... שנבשל כמעט מאלכוהול, והם לוקחים את זה והם... הם זורקים את זה. ואז אחרי שהם לוקחים את האפיליטים, הם השתמשו את האוטו לייזר, מספר 2. לא רואים. לוקחים אוטו לייזר והם מתקנים את העיניים. ואז הם... אין משהו לסגור, כי הם זרקו את זה, זרקו את זה, אז הם שמים קונטקט אחר כך. קונטקט זה קונטקט בעברית? קונטקט לנס? בוא נראה. עדסת מגע? לא יודע את המילה הזאת. הם שמים את העדסת מגע. לא, לא רואים. ציירתי טוב פה. כן. הם שמים את זה על העיניים שלך. הם שמים את זה לשבוע. הקונטקט לנס נשאר בעיניים לשבוע. ואחרי 3 ימים זה מאוד... זה יהיה, נהיה כל כך מבש, יבש. כי זה קונטקט לנס לשבוע, וזה כל כך כואב, אבל אסור להוציא את זה, כי אין לכם אפיליטיום עדיין, כי זה גודל. אפיליטיום זה... שפחה שגודל. בלייסיק הם גוזרים מאוד עמוק, עמוק נכון, וזה כל כך עמוק שזה לא גודל. אבל בלייסק הם גוזרים, הם לא משתמשים אלכוהול על רק משהו מאוד דק, אז זה גודל. לא, זה לוקח הרבה זמן אבל. הסיבה שלייסק יותר פופולרי מלייזק זה בגלל שלייזק לוקח שבועיים או אולי חודש להיות בריא עוד פעם. זה לוקח כמעט חודש. לקח לי חודש. אז אי אפשר, אפשר לחזור לעבודה אולי אחרי שבועיים, אבל זה מאוד כואב, ואי אפשר לפתוח את העיניים יותר משעתיים אולי, וצריך לזכור את זה כי כל כך כואב. צריך לשים משקפת שמש לחודש, וגם בלילה. אז זה הסיבה שלייזק יותר פופולרי. והניתוח האחרון זה Relax Smile. Relax Smile זה ניתוח הכי חדש. ואני לא יודע איתך, אבל בשבילי משהו חדש צריך זמן לראות אם זה טוב או לא. כי אם זה ממש חדש וזה ניתוח, ואחרי אולי שנתיים הם אומרים שזה לא כל כך טוב, סליחה, אנחנו מצאנו דאטה שזה לא כל כך טוב, אז זה יכול להיות אני שמעתי הרבה סיפורים כאלה. אז Relax Smile אולי זה טוב לחכות כמה שנים, אבל אני אסביר מה עושים ב-Relax Smile. אני אצייר את העיניים. ב-Relax Smile הם... אני לא יודע אם הוא... את רואים נכון? אם יש את העיניים, הם גוזרים רק פה,
ממש מאוד קטן. ואז הם לוקחים לייזר. זה לייזר אחר ממשפר 2 או 1. זה לייזר אחר. זה לייזר ש... הם עושים על העין. לא עשו כלום והם רק עושים את הלייזר. זה קצת מגניב ומוזר, כי מה שקורה... הלייזר הולך מתחת מתחת לאפיליטיום וגם קצת יותר עמוק. זה הולך מתחת לזה. זה הולך... לא, לא רואים. זה השמש, סליחה. אולי... לא יודע אם רואים. סליחה, אני... אם השמש ילך... אני אראה עוד פעם. הם הולכים מתחת לעיניים, ו... מהפתיחה, פתיחה קטנה שהם הכינו. הם גוזרים מתחת לעיניים, ומהפתיחה קטנה הם מוצאים את ה... הם משתמשים מקלטת, משהו מאוד קטן, והם מוצאים את מה שגזרו. ורילקס סמייל, בגלל שהם גוזרים כל כך קצת, אולי את יכולה להיות להבריא בשלוש ימים. 3 ימים לשבוע, זה מאוד מהר. זה השלושה הסוגים של לייזק. לא הסברתי PRK. PRK אמרתי שזה מאוד דומה ללייזק. לייזק משתמשים אלכוהול, אבל PRK הם משתמשים... משברת. הם משתמשים משברת, הם לא שמים אלכוהול, הם רק לוקחים את האפיליטיום לייר, והם משתמשים משברת בשביל לגזור את העיניים. וזה PRK, זה הכי ישן. זה מה שהתחיל את הניתוח עיניים, PRK. RK. כן. אני עשיתי לייזק. וכן, יש לך עוד שאלות אולי? אני לא יודע אם הבנת את הסוגים. שאלה טובה. את שואלת אם אפשר להיות אם העיניים יהיו אוויר בליינד, כן. זה שאלה טובה, והרבה אנשים דואגים שאי אפשר לראות אחרי הניתוח, אבל הניתוח זה מאוד קשה שאתם תהיו בליינד. כי אם אני אצייר עיניים עוד פעם מהצד, אם זה העין, כל ה...
עצב, עצבים של העיניים זה פה אתם יכולים לראות צבע, אתם יכולים לראות ודברים כאלה. אבל לייסק הם רק נוגעים פה, אז זה כמעט אי אפשרי שאתם לא יראו בגלל לייסק, כי הם לא נוגעים בדברים שאתם רואים. אבל זה יכול להיות אם אתם לא מזדהרים, זה יכול להיות זהום. זהום ורקמת צלקת בעיניים. וזה יכול להפריע את העיניים. כן, יש עוד שאלה? שואלת אם הלייסק זה צמית או תמידי? זה שאלה טובה. אם העיניים שלך, הצורה של העין שלך לא ישנה אחרי 10 או 20 שנים, אז כן, זה אותו דבר. אבל לפעמים הצורה של העין של אנשים שונים כשהם גודלים, אז זה יכול לשנה את הלייסק, מה שתקנו עם הלייסק. ובגלל זה, אם אתם צעירים, אתם עם פחות מבן או בת 18, אולי 19, אז נראה לי שזה 21, אז הם לא יעשו לייסק על העיניים שלכם, כי העיניים עדיין גודל והצורה משנה, אז הם לא עושים לייסק אם אתם כל כך צעירים. אם אתם צעירים, אז אתם לא יכולים לעשות לייסק. כן, רציתי להגיד לך את הסכנות של הלייזק. זה קשה לראות בלילה. והסיבה זה כי מה שהלייזר גוזר זה העיניים יותר עבה, אפשר לראות בלילה יותר טוב, כי אפשר לראות מה יותר חשוך, מה יותר בהיר, ואז אתם יכולים לראות 3D בלילה, כי זה שחור יותר, קצת יותר חשוך, וזה שחור קצת יותר, אז אפשר לראות שזה אולי יותר רחוק ממני או משהו כזה. אבל כשגוזרים את העיניים והם מכינים את זה יותר דק, בלילה השחור הכל יראה אותו דבר, וזה מאוד מסוכן כשנוהגים בלילה. כן, וגם יכול להיות שאתם תראו שתי דברים עם העיניים. אם העיניים לא מבריא
נורמלי, אז אתם תראו יותר מאחד או שתיים דברים. אני עשיתי לייסק, וזה אמיתי. אני לפעמים רואה חמש ירחים בלילה. חמש. אני לא, אני באמת, באמת פה. אני רואה לפעמים חמש, לפעמים שש. זה תלוי על איך אני מרגיש. זה מאוד מפחיד לפעמים. אז לי לא היה לי לעסק ניסיון טוב. ומה שרציתי להגיד זה לעסק, הם גוזרים את העיניים. והרבה אנשים אומרים שזה לא 100% נרפא. והמקום שגזור זה תמיד, תמיד שם. 7 שנים, 10 שנים אחר כך זה אותו דבר. בגלל שהם גזרו, ועיניים זה קצת שונה מהגוף שלנו, כי זה לא ממש נרפא 100%. אז איפה שהם גזרו, זה יכול לפתוח, זה יכול לפתוח עוד פעם. היו סיפורים של אנשים שעשו לייסק אולי 7 שנים, לפני 7 שנים, והכדור פגע את העין, וזה פתח את איפה שגזרו 7 שנים, לפני 7 שנים. יש די סיפורים כאלה. אז אני לא עשיתי לייסק בגלל זה. כי זה מקום שזה תמיד יותר חלש. כי היה גזר. אז כן, אני לא רוצה להגיד לכם לעשות לייסק בגלל זה. ודווקא אני לא רוצה להגיד לכם לעשות ניתוח עיניים. אני רואה 5 ירחים, דברים כאלה, ואני לא כל כך רואה טוב בלילה. ועיניים שלי מאוד יבש, מאוד. אז יש הרבה סיכונים של לייסק, שהם לא אומרים. אז צריך לחשוב הרבה ולעשות הרבה מחקר. לפני שעושים משהו כזה גדול, החלטה כל כך גדולה. אז כן, זה מה שרציתי להגיד. כן, יש עוד דברים, אבל זה מה שטוב לחשוב. אני חושב, אני חושב ש אם אתם צריכים לעשות לייסק, אתם לא יכולים לחיות בלי לייסק, אז אני חושב שהזמן שאולי צריך לעשות לייסק זה אם יהיה מלחמה, אולי חודש אחרי זה יהיה מלחמת העולם, ולא יהיה משקפות או קונטקסט יותר. אז אולי לעשות לייסק, או אם יש זומבי אפוקליפסיה, אם יש זומבי אפוקליפסיה, אז תעשו לייסק. אני רק צוחק, אבל איך אומרים? אוקיי, רק צוחק. כן, אם יש, אני ג'ושים ASMR, אני באמת עשיתי לעסק. אז אם יש לכם שאלות,
תשללו אותי, אני יכול להגיד את הניסיון שלי, אם אתם רוצים לעשות לייזק. כן. כן, אבל תעשו סאבסקרייב, קומנט ולייק, אני מאוד נהנה את הקומנט שלכם, אני קורא את הכל, וכן, זה מאוד עוזר את הצ'אנל שלי. כן, לילה טוב ולהתראות.